רוני, תסתכל אליי. say cheese. I'm ready. טוב, אנחנו רואים את אבוקדו. ראש בראש עם דג. אנחנו לא יודעים איזה דג. אנחנו יודעים לשער שזה דג טורף, predator. משהו מוזר, כבר לא לוקח הרבה זמן. תוציא את הבורים מהמים, רוני. ניילון רק? תולעת, קום. מצלמים. שקט מצלמים. הפטרוס זה מדהים. איפה נשים דוח? בתפוץ. אני חושב נקים פורום חדש, מה של 3 בלבד. הפורום של 10 שלו. אני יכול להתפרמות כזו לפי ה... מה עם גנצ'ים? אתם לא מכינים גנצ'ים כלום? למה? רק אחד? למה לא מכינים? לא מספיק אחד? לא יאומן איזה פיפי יש לי. איך לשם? תלם אותו משתייה. אשתי נגד הרוח. בוא לפה. אני אסתה לשתות. לא, אחד של הלילה. דווקא בבויות? תסובב לך את הסירה, שלומי? מה זה? תסובב לך את הסירה? לא. קח את החכה הזאתי. יכול להיות שאני צריך לבוא לשם. תשכיב אותה שם. תפנה לו את הדלי משם, שיהיה לו מקום. זה ביתך או בין הפאלי? הוא צריך בצד, אבל... אתה רוצה לעבור, שלומי, לשם? לא, עוד לא. בסוף הוא נוגח. לא נעשה את החצר בסיפור. תזיז. אנחנו פה באזור אשקלון. פלמוד. רק פלמוד. כן, פלמוד. מיד? כן, פלמוד. כבר עייף.
סוחב אותו מהצד. זה קטן אבל. איזה קטן? זה לא קטן. הוא קרוע. אתה לא רוצה לסובב את הסירה, שלומי? לא. שניים, מה זה? יש אחריו? תסתכל, אחד אחריו. כן, מה אתה אומר לו? הוא יתקוף אותו. וואי. הוא רודף אחריו והלך. מה זה? וואי, תראה, כריש מאחוריו. כן, תראה אותה בחץ. זה כריש? זה סתם איזה בן זוג. לא, כריש. זה לא כריש. כריש! זה היה כריש, לפי הצבע חבוט מכריש. יפה מאוד. מה זה? לא השתחרר, לא השתחרר. טוב, וואי, איזה מזל. איזה יופי, הכריש בא אחריו. שלומי, לקבל החלטות, שאני אעשה את הבויה מחדש? כן. שלומי, תחזיק אותנו לזה, לסיום הסשן. צילומים אחר כך. לא, רק אני אראה, תסיום את הזה. 5 קילו, 5. תחילת עונת הפלמודים. 5 קילו, 5. על חי. הוא אפילו לא אכל אותו. וואלה, מסכן, תאמין.